אמרת תתעשר איתי, אמרת שהגשם ישטוף את הדמעות, אבל הגשם הפסיק והדמעות ממשיכות. הם לא, לא. וואי, איזה כיף לחצוב את זה. לחצוב עצים זה קשה. לחצוב, מה אומרים? כמה לא חוצב עצים? באמת עכשיו? ברגע, זו תשובה טובה. Everybody sing about a bird, about a מה קורה? כן, אנחנו בשרת חדש של תום משהו. TD Gaming. לא. תום גרפיק. באמת? הם כבר פתחו, לא משנה. בקיצור, אנחנו בשרת של תום גרפיק, נשים את הערוץ שלו בקישור, נשים את ה-IP גם. מגרון אנחנו VIP פה, כי אנחנו חברים של תום. מכרים פלוס פלוס, מינוס. די, יש גם לזומים. אני יכול לעשות כאן טיים סט? כן, תראו משהו מגניב. ג'טק! זה אדיר. וחזרנו כמובן אחרי חציבת עצים מהירה, לא מהירתית, כי אתם לא ראיתם כלום. כן, טל, תעשה לנו טיול. תעשה לנו טיול. נבר. אוקיי, כן. רגע, אני צריך חרב. רגע, בעצם אתה יכול להסביר מה אנחנו עושים? כלום. למה אתה בכותרת היה כתוב שזה דרך השם? לא יודע, אני יכול להגיד, אוקיי. יפה, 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 יפה. אוקיי, בקיצור אנחנו עושים עונת סובב חדשה. אוקיי. אנחנו לא נשים שם עוד. חשבנו על טווין סורווייבל טווין, או טווין סורווייבל או משהו כזה דומה. אז כן, יש לנו כאן ג'ט פק, שזה אדיר, שאתה יכול לחוץ שיפט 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 שיפט. אנחנו גם VIP על זה. וזה מקום אדיר. אנחנו רוצים עכשיו לעשות בייס ל... אוי, זה לא טוב, רואים את זה טל. טל, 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 שירון אדיר, שירון אדיר. לא. תן לי קצת דירט. נתחיל כאילו זה אדמה. אני צריך עם הדרגות כאילו, ונתחיל את זה מכאן. לא לא לא, תת תת, כי אני לא רוצה שיראו את הספונג'. אז כאילו זה יהיה אדמה ככה מכאן כזה. תביא לי מדרגה אחת. לא לא, את זה תוריד. יש לי להתוודות. אני לא אוהב לך, אמיתי רגע, מה? כן, זה יכול להיות סדרה למשעממת, אם הם שיתפו פעולה זה לא. אוקיי, אז אנחנו בניתון דגות. כן, אז נמצאו כשמבינים את זה, אנחנו עושים את זה החדשה. אהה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 ה שלי. שלך. ארליך!
אני אמרתי ארליך. אני אוהב להגיד ארליך, יודע מה? ולי יש 44 מדרגות, יו. אם אתם ראיתם את הנוזל בסביבי, ואני חם אש. אני עשיתי קדוש כזה מונטי. אני יכול לעשות את זה במקום ש... במקום שאתה תשלוף את זה מאיזה אינטרנט. כן, נכון. זה בדיש. הכל טוב, הכל טוב. איתן, לפחות. אין כוחם של... שים שם. אוקיי, אז... אבל אין את טוב לא זו לך. חוץ משבת מותמים. אוקיי, יודע מה כן? אני יודע אם אסיים כאן את ה... כן, אה? זה בסדר, זה קורה לי. אתה בא לפה הרבה? תודה. למה כן? אתה יודע. אני לא, אתה יכול להגיד לי. לא, אני לא יכול. עזוב, אני לא רוצה לדבר איתך על זה כי אני שומע אותך. אוקיי. אתה אומר לי אם אתה חייב לדעת על זה. אני יודע להם. ו... אני ידעתי את זה. מה? לא! רק לא זה. כן. זה מדהים שאני אקרא את זה דבר כזה, כן, ובעולם הזה לא ריכוז. זה הריכוז המקסימלי שלו. היה פעם זה... וואה, אנחנו באמת לא מרוכזים. בבית ספר היה לך איזה פעם רואה שהמחר שלך יכול להגיע לגבולות? לא אמרתי אם כן, לא, אבל לא! מה אני אעשה? זה החיים שלי. אמרת עכשיו? מה? אמרת עכשיו. או, לא, אתה לא. אז... כן, תקן. שיר המחנה. שיר המחנה. שיר המחנה. שיר המחנה. שיר המחנה. שיר המחנה. לדקה מענה לשיר יותר מהר. אז תשאירו את זה. אוי. המחנה. שיר המחנה. שיר המחנה. ולא נחול. רק באוויר, לא, לא! כן, בחיים. אה? ברכה? כן, לא, מה? ידעתי! לא יודע. ראפר. תמיד היה ראפר. באמת? כמו סנאפ דאוג? היי, מצאתי מערה. טל, בוא למטה ונעשה כאילו המערה זה הבייס. כן, דוקטור דרי. ודוקטור דרי שהוא עושה את הביט? כן, אני יודע. אז... כאילו איזה שעושה את הביט. זה לא חכם פחד לדור את הביט, כי הם עובדים כמה מיליארד של שקלים בשנה. ואין את המה לביט. סוף סצנה. תגיד אותה, מה אמרת? לא שלך בבית, אבל אין את הביט. רילי? אני די בטוח שגם למטה. אני לא יכול לתת לך. אוקיי, פה הייתה מילה אחת לתת לך.
כן, אבל זה טוב לבייס. בסדר, אז למה אתה נעשה עם עוד 2 אפילו אפשר? יש לי 2 עליי. בסדר ככה טל? טל. ועכשיו? אני יודע, זה קורה לפעמים. הכל טוב. מה אתה רוצה ממני? אחד. אבל נו, אבל מה אתה רוצה לעשות? למה דירט? גיי. אבל זה דירט רגיל, זה לא הפך להיות כזה. אז זה שלמה אתה לא. אז זה שלמה אתה לא. אוקיי, אז עובר. אז מאיפה זה יהיה בווד פלנקס? אתה רוצה? אתה לעשות את הקירות, הנה, קח, קח, תעשו את הקירות, הנה, הנה, קח, תעשו את הקירות, תעשו את הקירות, אני לא, למה קרה לקחת את הפיקאקס? קח, תעשו את הקירות, הנה, קח אפילו, רק, תעשו את הקירות. כן. כ-13 דקות, אז אפשר לסיים כאן את הפרק. לא, בוא נעשה את זה אחרי. אז שלום לכולם, אני גיאור. ביי לכולם, אני גיאור. אומרים שלום. אם אוהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. חולף פרה. אוקיי. אין לנו כזה באמת. אין? אין. אין. אז שלום כל מיני קיור. עשינו את זה כבר. ביי. רגע, להגיד ביי? אוקיי. אני רוצה להגיד ביי. להגיד? כן, אבל לא אמרתי ביי. לא? ポテトバナナトカリのポタトリカニマロバニカノチカババババナナ